מתווה כהנא, ללא תיאום עם יושב ראש המפלגה גנץ, חבר הכנסת כהנא פרסם מתווה כולל הקמת ממשלה שמפלגתו יחד עם הליכוד ויש עתיד תחת קווי יסוד ברוח מגילת העצמאות ובחירות חדשות בעוד שנתיים שבהן נתניהו לא יתמודד. חנוכת הרכבת הקלה לכל מחאות המתנגדים וללא ראש העיר חולדאי שנעדר במחאה על אי הפעלת הרכבת בשבת, ראש הממשלה נתניהו חנך את הקו האדום של הרכבת. הקו יעבור בבת ים, תל אביב יפו, בני ברק, רמת גן ופתח תקווה, והוא עתיד לשרת כ-70 מיליון נוסעים בשנה. לקראת הכנס הבא, יושב ראש הקואליציה אופיר כץ הכריז היום שחוק הפטור מגיוס יעבור במושב הבא לפני המשך החקיקה המשפטית, זאת בצל הדיווחים על פגיעה בכשירות צה"ל לאור המשבר החברתי בישראל. עד סוף שבוע טוב, כמידי ערב חמישי. מרגיש את ההתרגשות ואת השמחה. כי לא הייתי מלא זמן. לא שזה נגמר, א' לא היית פה הרבה זמן והתגעגעתי, והיה לי עמיחי, הייתה לי שהוא אחלה ואנחנו אוהבים אותו, אבל זה לא שירית. אבל זה לא. וגם אני מרגיש שהיה לך כמה שבועות עמוסים עכשיו עם החופש גדול הזה שלכם, המבוגרים שיש להם ילדים. זה החופש שלי, אתה מבין? אני נמצאת פה ואני נהנית מכל רגע. בדיוק, אף אחד לא מבקש ממני משהו, תכיני לי, תקחי אותי, תשעשעי אותי. אז אנחנו פה... כמו שרשמת הצופים אבל. בדיוק. אנחנו פה כדי לשאול את השאלות החשובות שמעניינות אתכם הצופים בבית שלא משתעשעים עם ילדיהם בשלב הזה. ערב טוב, יובל סגב. ערב טוב, שירית אביטן כהן. אנחנו מתחילים, רצים ישר. מתחילים ישר לתוך האש. אנחנו... נורא שפיגל. מתחילים עם נועה. הפרלמנטרית של עיתון הארץ, שלום. שלום, ערב טוב לכם. נועה, בוא נתחיל עם חבר הכנסת מתן כהנא, המחנה הממלכתי, אומר היום, מוקדם יותר היום, מציע הצעה בטוויטר. לשלום עולמי וממשלת אחדות, נתניהו בראשה. גם כבר הכריז על שלום ועל מלחמות בטוויטר, זה לא זה יכול לקרות, לא אפילו תלוש, אצלנו. כן. אבל הוא יוצא לדרך בלי, את יודעת, בלי פיילוט, הוא לא בדק את זה אפילו עם יושב ראש המפלגה שלו. אלא אם זה בלון ניסוי ואנחנו פספסנו פה את כל האירוע, מה דעתך? טוב, קודם כל אני רוצה להגיד שאני ממש לא הייתי מופתעת היום לראות את הפוסט הזה שלו, את הציוץ הזה בטוויטר. זה לא היה מפתיע בשום צורה. הייתי אומרת שרמזים מתרימים נמצאו אתמול במסיבת יום ההולדת של שמחה רוטמן, שנערכה בחדר ועדת חוקה, שהנציג היחידי מה... כן, כן. הנציג היחידי מה... גם אותי לא, אבל הגעתי. מתן כהנא היה הנציג היחיד מהאופוזיציה, ואת היית הנציגה היחידה מהעיתונאים. לא, אני דווקא היו שם עוד כמה עיתונאים, אנחנו פשוט הסתובבנו בכנסת כמנהגנו, אתה יודע, וחיפשנו מה קורה ולא קרה יותר מדי, ופתאום מצאנו מסיבת יום הולדת. אז הוא באמת היה הנציג היחידי מהאופוזיציה, אבל עזבו רגע את הפיקנטריה הזאת. עוד לפני כן, מתן כהנא, אני חושבת, בא... התבטאויות שלו בדרך שבה הוא אמר דברים בעבר, הוא לא פעם הביע גם תמיכה בהרבה מהעקרונות שמופיעים בהפיכה המשטרית שהוא כינה אותה כמובן רפורמה, שהוא תומך בהם, שפשוט זאת לא הדרך וכן צריך לעשות את זה אבל לא ככה. זאת אומרת, זה לא מפתיע שזה בא מכיוונו, אני לא חושבת שזה היה מתואם. אני כן חושבת שהוא חושב ככה, בניגוד ל... אתם יודעים, לפני כמה ימים היה סיפור דומה עם שטרן מיש עתיד, ולא זה היה יותר פליטת פה. כאן זה, אני חושבת, היה הרבה יותר מסודר, מתן כהנא באמת מאמין בזה, העניין הוא שבאמת אין שום גב מאחוריו, ולכן הוא קצת צועק קדימה הסתער כשאף אחד לא מגיע מאחוריו וזה לא יקרה. אגב, אני לא חושבת שזה בלון ניסוי. נו, אני העליתי היום תהייה שאומרת שאם זה אלעזר שטרן שהוא ידוע בפליטות הפה שלו, אבל הוא איש צבא לשעבר, ומתן כהנא איש צבא לשעבר, יכול להיות שהם באמת מאוד מודאגים ממה שקורה בצבא, ולכן הם הראשונים לקרוא ממשלת אחדות, כי חייב להציל את המצב. גולן ועוד ברק אנשי צבא לשעבר, בואי, לא... רגע, אל תרוס לי את התזה. התזה שלך נכונה וצודקת, אבל לפי התזה שלך, גם דיכטר היה כבר אמור לעמד על הרגליים האחוריות, דיכטר לא בצבא, אבל איש ביטחוני, וגלנט בטח ובטח, והוא כבר נעמד על הרגליים האחוריות, אבל הוא לא עשה את זה עוד פעם. יש עוד הרבה אנשי צבא, תת אלוף שרון ניר מישראל ביתנו, היא גם אנשי צבא, מירי רגב, זאת אומרת, יש המון המון אנשי צבא שלפי התיאוריה הזאת היו אמורים כבר לעמד על הרגליים האחוריות, משום מה נראה שזה לא קורה לאחרים, אז לא הייתי לוקחת אותם בתור דוגמה מייצגת, על אף שהם שניהם
שהם שניהם עם רקע צבאי, כי יש עוד הרבה כאלה. אני לא חושבת שזה היה בלון ניסוי, אני חושבת שמתן כהנה באמת מתכוון לזה, ובאמת אין אף אחד מאחוריו. אני חושבת שאם במחנה הממלכתי היו רוצים לחבור לנתניהו, או להציל את המדינה, היו עושים את זה כבר בשלב הרבה הרבה יותר מוקדם. לא היו מגיעים למצב שאנחנו פה נמצאים היום, שהוא מצב על גבול הקטסטרופה. נו, אנחנו רוצים להספיק עוד סוגיה אחת, ואלה הדברים האלה של יושב ראש הקואליציה אופיר כץ, נשמע אותם קודם כל ואז נרחיב. בוא נדבר על מה שקורה עם לפיד וגנץ. אין שום שיחות כרגע מאחורי הקלעים, משהו שאולי יסייע להכין את הקרקע לחזרת הכנסת לפעילות אחרי החגים? לא שידוע לי. כלומר, אתה לא מדבר עם הצדדים? לא. אנחנו במושב הבא, מה שאנחנו נצטרך לטפל זה בסדר הזה, חוק הגיוס והוועדה לבחירת שופטים. זה, נו, זה נראה כאילו זה כבר הולך ונהיה הכיוון של כל הקואליציה הזאת. ברור שצריך להוריד את מוקש החקיקה של חוק הגיוס מהשולחן, ורק אחר כך, אולי למגינת ליבו של יריב לוין, לדחות את הסיפור של המשך הרפורמה המשפטית. תראי, הם מצאו את עצמם במצב שבו הם תחת לחץ מהחרדים שאין להם מה לעשות איתו, וזה שותפים קואליציונים שאתה לא יכול לשחק איתם יותר מדי. זה לא עוצמה יהודית ואיתמר בן גביר שהצבנת אותה פעם אחת והם הבריזו מאיזו הצבעה, וזה לא באמת פגע כי יכולת להעביר את ההצבעה גם בלעדיהם מבחינה מספרית. זה משחק באש שהם לא יכולים לקחת את הקואליציה, וצריך לתת תשובה על הסיפור הזה של חוק ההשתמטות. עכשיו, צריך גם לקחת בחשבון שהם מיקוש מכל הכיוונים כאן, כי מצד אחד, סליחה על כמובן על השפה הצבאית, אבל זה מתבקש. מצד אחד הם חייבים לרצות את השותפים החרדים שלהם בקואליציה. מצד שני, במצב שהמדינה נמצאת בו עכשיו, לתת תור גורף לחרדים מגיוס, יעלו פה על הבריקדות. אני חושבת שהאמירה היום של יושב ראש האופוזיציה אופיר כץ הייתה מיועדת בעיקר לאוזני השותפים הקואליציונים לנסות להרגיע אותם, אבל בתכלס הם עוד לא באמת יודעים איך הם יכולים לפתור את הפלונטר הזה ומה הם הולכים לעשות איתו. נועה שפיגל, כתבת פרלמנטרית הארץ, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב, שבת שלום. תודה לכם. טוב, אנחנו לנושא אחר שלי, הוא קרוב לליבי, כי אני כאחד האדם נוסע בתחבורה ציבורית לא מעט, אני יודע שאת זה פחות או בסדר. והיום היא הייתה על ראש שמחתנו, אפשר להגיד. ראינו גוורדיה של שרי תחבורה לשעבר, שמגיעים, מצטרפים לראש הממשלה נתניהו בטקס חנוכת הקו האדום של הרכבת הקלה בגוש דן. אנחנו רואים את המנומנט היפה הזה ככה ברקע. בואו נשמע קודם כל את הדברים של ראש הממשלה מתגאה בפרויקט הזה שמשיקים היום. כל האזרחים, כולם בעצם נגענו. אלה שתומכים בנו, אלה שמתנגדים בנו, הם כולם השתמשו ברכבת הזאת. כולם. בהמשך, לא יחיד לבוא, אנחנו הבטחנו לא רק לחבר בין הערים, לחבר בתוך הערים, אנחנו הבטחנו גם לחבר בין המדינות, וזה בדרך. שלום אסף זגרי זק, גלובס, מה שלומך? אהלן, ערב טוב. אסף, זה יום חג נראה לי, למרות שאנחנו שומעים בחוץ את קולות המחאה ואת כל המוחים שבאו, אתה יודע, זה חלק מהמחאה נגד הממשלה, בסוף, עצם העובדה שהרכבת הזאת סוף סוף יוצאת לדרך, אירוע משמעותי לאזרחי ישראל. נכון, באמת מדובר ביום חג, בטח למי שצריך להסתמך על התחבורה הציבורית, אבל לא רק, בעצם לכל מי שחי, עובד, לומד או מגיע לגוש דן מכל סיבה שהיא, מדובר ב... יצאת מדרגה משמעותית מאוד מבחינה תחבורתית. הרכבת הקלה תיפתח אחרי שדיברו עליה עשרות שנים. מזכירים הרבה פעמים אפילו שמאז תקופת גולדה עוד הניחו כבר איזושהי אבן פינה, אבל באמת הרכבת הזו סוף סוף יוצאת לדרך. וכמו שאפשר לראות גם בסרטון שמוקרן עכשיו, באמת החוויה בתוך התחנות היא מאוד מאוד מרשימה, זה שיפור מאוד משמעותי יחסית למה שאנחנו רגילים, לדרכי ההתנהגות שאנחנו רגילים בגוש דן, אבל צריך להגיד שלא בכל מקום החוויה הטובה והמתקדמת הזו מורגשת באותה מידה. כלומר, איפה אנחנו עדיין רואים את הפערים, חוץ מכמובן אזורים שלמים בגוש דן שעדיין לא מרושתים בכלל בקווי רכבת קלה, והם אנחנו מדברים על הקו הזה, מנסים רגע להתמקד בו. כן, אז באמת אפשר לראות את החלק התת-קרקעי שהוא נמצא מתחנת אליפלת בדרום תל אביב ועד לפתח תקווה, אז החלק הזה באמת הרכבת מרגישה ממש כמו נסיעה במטרו. כמו שאנחנו רגילים ממקומות אחרים בעולם, הרכבת נעה שם ב-40-60 וגם מגיעה ל-70 כמה שבחלק מהתוואי,
ובתוך דקה וחצי אתה עובר בין תחנה לתחנה, וזו באמת חוויה מאוד מאוד מרשימה. לעומת זאת, בחלק שנמצא מעל הקרקע, צריך להזכיר, מדובר ברכבת קלה ולא במערכת מטרו. אז החוויית הנסיעה שם היא שונה, במיוחד אגב בבת ים. לאורך התוואי בבת ים יש הרבה מאוד צמתים, הרבה מאוד רמזורים, אמנם לרכבת יש העדפה ברמזורים, אבל עדיין הנסיעה שם היא מאוד דית. אתמול הגעתי לנסיעת מבחן שערכו לעיתונאים באוטובוס, וזאת לא הייתה, והוא נסע באיזושהי, בכמה רגעים ליד הרכבת הקלה, וזו לא הייתה נסיעה יותר איטית או יותר מהירה, זה היה די דומה. אבל בכל זאת, באמת עיקר הביקושים בקו הזה יהיו בחלק התת-קרקעי, ומי שיסע שם באמת יוכל ליהנות מחוויית נסיעה שאנחנו לא ראינו אותה עד היום. כן, צריך להגיד שיהיה מאוד מאוד צפוף. בגלל שאין לנו בעצם אלטרנטיבות אחרות, ובגלל שחיכינו כל כך הרבה שנים כדי שהקו הזה ייפתח, אז די ברור שהחוויה תהיה צפופה מאוד, וגם מנסים להיערך לזה בחברה שמפעילה את הרכבת הקלה, אבל למען האמת אין להם הרבה דרכים באמת להיערך לזה, או שה... זה גם חלק מהעניין שמתכננים פרויקטים כאלה כל כך הרבה שנים אחורה, ולוקח עשרות שנים לבצע, שאתה מתכנן אותם לפי... האוכלוסייה שהייתה צריכה את זה אז. ואז אתה כבר מגיע עד שזה מוקם, ואתה כבר צריך פי שתיים תשתית, וכבר... כן, אנחנו מאחרים את הרכבת. אסף, לגבי מה שהיה היום מחוץ לטקס, כמה מוחים היו בחוץ, כמה זה השפיע על מה שקרה בתוך הטקס, ראינו שניסו לבודד אותו ככה מקולות המחאה? כן, אז תראי, הטקס התקיים בתוך מעל כזה, שהיה לו חלונות שקופים, שדרך החלונות השקופים ראינו את הרכבת מגיעה לתחנה, ואת הפמליה יוצאת ממנה ונכנסת לתוך אותו מעל. אבל מדובר במעל שלא יכול באמת לבודד רעשים, ושמעו את המוני המפגינים בצורה מאוד מורגשת ומאוד בולטת בתוך הטקס. ממש הדוברים היו צריכים לצעוק לתוך המיקרופון כדי שישמעו אותם גם בשורות האחרונים של האירוע. את סמוטריץ' שאני למשל לא כל כך הצלחתי לשמוע את הדברים שהוא אמר, גם היו התייחסויות לזה מצד בשרים. סמוטריץ' נדמה לי אמר משהו בסגנון של הרכבת עוברת וההמשך ידוע, בפרפרזה המשפט המפורסם, רגב אמרה שבכל מקום שאליו היא מגיעה עם הרכבת הקלה, אז מחכים לזמבורות ובגלים, זה מראה שהציבור מצא, הסתלבטה קצת על הסיפור. אנחנו לא יודעו, היינו שמחים להרחיב איתך, אבל הזמן שלנו לצערנו מתקצר, ואנחנו חייבים כבר לרוץ להמשך האייטם הזה שלנו. אז נגיד לך תודה בשלב הזה, כתבת תחבורה של עיתון גלובס, ואני מאמין שעוד נמשיך, ויהיו לנו עוד הזדמנויות לדבר על הנושא הזה. בוודאי. גם איתך, תודה רבה. תודה, אסף. תודה רבה. ואנחנו ממשיכים באותו נושא. ממש ככה. ראש העיר החוגגת, רון חולדאי, נהדר בהפגנתיות מחנוכת הקו החדש, בגלל שהרכבת לא תפעל בשבתות וחגים, מה שיביא להפסד של כמעט מיליארד שקלים בשנה. זה מחזיר אותנו לדיון העתיק על הפעלת תחבורה ציבורית בשבת, כן או לא. ואיתנו איתי סטט, מנהל המחלקה הציבורית בישראל חופשית, ואביעד גדות, מנכ"ל ארגון חותם. שלום לשניכם. אהלן, ערב טוב. אביעד, נתחיל איתך. מגיע רון חולדאי, מגיעים הרבה מאוד מאזרחי מדינת ישראל, צריך להגיד, ואומרים, תראו, כבר הקמנו פה פרויקט שאמור לצמצם את כמות הרכבים בתוך גוש דן, פרויקט שאמור לאפשר נגישות והתניידות לאזרחי מדינת ישראל, ובסוף, בשורה התחתונה, אם אתה גר בגוש דן, אתה עדיין חייב להחזיק רכב כדי שתהיה לך את האפשרות להתנייד בשבת. ולכן, למה עשינו את כל זה? לא באמת נצליח להוציא הרבה רכבים, לא באמת נצליח לצמצם את הפקקים. זה חצי עבודה. אני לא מתחבר כל כך לתחושת החמיצות הזאת. מדובר קודם כל באמת ביום שמח. כבר אמרנו, חגגנו עם המרואיין הקודם שלנו. רגע, במהות של האירוע הזה, כי רצינו להתמקד באמת בפריזמה הזאת. בואו נכנס קודם כל לפרופורציה, גם לראיית מקרו טיפה, מכיוון שאנחנו באמת נמצאים בימים שבהם אנחנו עוסקים בצביון של מדינת ישראל לא מעט בהקשרים אחרים, גם בהקשר של תיקון מערכת המשפט ובהקשרים אחרים, שעבורם, אגב, אותה חבורה שעכשיו צועקת כביכול מרה על הפתיחה של הרכבת, אותה חבורה חוסמת את נתיבי איילון וצמתים רבים במדינת ישראל שבועות רבים, ופוגעים גם בכלכלה וגם בתחבורה, ככה שאני לא כל כך קונה את הכנות
של אותם זעקות שבר. אבל אם אנחנו מדברים על ראש עיריית תל אביב לצורך העניין, אני לא רוצה להתייחס למחאה הפוליטית. רגע, אביעד, אני לא רוצה שנתייחס למחאה הפוליטית. בסוף יש פה דיון שמתמשך כבר עשרות שנים על האם צריכה להיות תחבורה ציבורית בשבת שמשרתת אוכלוסייה חילונית שגרה במדינה הזאת ורוצה לבלות את יום החופש שלה בים ובכל מקום אחר, או שיש פה איזשהו צביון אחר שאתה אומר, לא, הרכבת, גם הרכבת הזאת תצטרף ליתר כלי התחבורה הציבורית ותשבות בשבת. למה? הדיון שמתנהל כאן, אי אפשר לנתק אותו מהקשר הכללי שלו, שהוא דיון על איזה מדינה אנחנו רוצים. האם מדינת ישראל היא מדינה יהודית, כפי שרוב מוחלט בכל הסקרים מראה ב-20 שנה האחרונות, בכל האתרים ובכל הסקרים. אוקיי, יש גם סקרים מהצד השני, שרוב הציבור מעוניין בתחבורה ציבורית בשבת, אם אנחנו כבר הולכים לסקרים. מצוין. אז אני מפנה את כל הסקרים והסוקרים לסקר הטוב ביותר, שזה בסופו של דבר הבחירות הדמוקרטיות, שבהם העם מחליט על גורלו ועל צביון המדינה שלנו, בוודאי כמדינה יהודית, ובשאלה כל כך יסודית, איזו המדינה אנחנו עושים. אני רק בבוקר נסעתי ברכבת הקלה, לא של תל אביב, כי עוד לא פעילה, אלא של ירושלים, גם ילדיי ממש בשעה נוסעים עכשיו ברכבת הקלה בירושלים, ואני לא רואה הבדל עם כל באמת ההפרזות כן. והדימויים, אני לא רואה הבדל בין ירושלים לבין תל אביב, ואני לא מזדהה עם החלוקה לקנטונים שמתייחסת לבני ברק בצורה אחת, ולהוד השרון או רמת השרון בצורה אחרת, ולא לתל אביב. גם אנשים נוסעים ממקום למקום, וגם אנשים עובדים ברכבת. אני חייב להזכיר גם את אותה אוכלוסייה. נחזור אליך רגע בהמשך הדיון, אנחנו פשוט רוצים לצרף את איתי, כי עוד לא שמענו אותו, והוא מחכה לנו על הקו. איתי סטט, כאמור ישראל חופשית. באמת נגע כאן אביעד באירוע של בני ברק, וזה גם באמת חלק מהשאלה של כל ממשלה או כל אדם שיבוא להתמודד בעתיד עם השאלה הזאת של הרכבת הקלה בגוש דן. אין מה לעשות, חלק מהקווים עוברים בעיר שהצביון שלה הוא, אין שאלה לגביו, אין מי שרוצה להעביר בתוך בני ברק, מעט מאוד אנשים רוצים להעביר בתוך בני ברק תחבורה ציבורית, ולכן זה יקטע חלק מהקווים, גם אם נגיד ויש שינוי, ולכן עדיין המערכת הזאת לא תפעל באופן מושלם. מה אתם מציעים במצב הנוכחי? תראה, בואו נתחבר קודם כל לדבריו של הדובר שלפניי. יש רוב אדיר בציבור שרוצה תחבורה ציבורית בשבת. העובדה שאין תחבורה ציבורית בשבת פוגעת בחלשים בחברה, פוגעת בקשישים, פוגעת בילדים, פוגעת בבעלי מוגבלויות, וזה דבר שהוא לא מתקבל על הדעת. עכשיו, בהיבט הפתרונות. קודם כל, ביום שבו נגיע לדבר על פתרונות, זה יהיה יום מצוין. בסדר? אפשר להעביר את הרכבת בבני ברק, תחנות תת-קרקעיות, להעביר שם את הרכבת ולא לעצור שם, ואנחנו בכלל בעד שראשי הערים יוכלו לפעול ולהפעיל את התחבורה הציבורית בשטחה לפי רצונם. ראשי הערים שירצו שהרכבת הקלה תפעל בהם יפעילו את הראשי הערים שלו, אז לא. אפשר למצוא פה את האמצע. כרגע המציאות היא מציאות של כפייה דתית, וזה בסוף פוגע ברוב אדיר בציבור, וזה מאוד מאוד חבל. איתי, שאלה נוספת. אתה עבדת עם השרה לשעבר מרב מיכאלי, וגם בממשלה הקודמת לא הצלחתם לייצר מהלך שאומר מובילים את התחבורה הציבורית לנסוע בשבתות, כי בסוף האירוע הזה הוא טיפה יותר מורכב לתפעול מאשר הרוב רוצים או הרוב מתנגדים. קודם כל, לא באתי לכאן להתראיין על המעסיקה הקודמת שלה. לא, רק אני אומרת שזה אירוע מורכב. טוב, בסדר, אני אתייחס לגופם של הדברים. אין ספק שזה אירוע מורכב. אם הוא לא היה מורכב, הוא לא היה מלווה אותנו 80 שנה כמעט. זה אירוע מורכב. כדי לפתור אותו צריך לשבת, צריך לחשוב על פתרונות, וצריך בסוף לרצות להביא פתרונות. כרגע אין שום רצון להביא פתרונות. ביום שיהיה רצון להביא פתרונות, תמצאו את המנגנון המתאים להפעיל תחבורה ציבורית בשבת, ויעשו את זה, כמו שצריכו למצוא פתרונות כמו נעים בסופה, שאומנם הוא לא פתרון מלא, אבל פתרון חלקי שנותן מענה כיום למיליון וחצי אזרחים בישראל. ככה גם יהיה אפשר כאן, רק צריך להחליט את זה. והציבור שם, הציבור לגמרי לגמרי שם, ורואים את זה בכל נקודה שבה מחפשים. חברים, אנחנו נשמח להרחיב איתכם על הנושא הזה בפעם הבאה, אבל עכשיו אנחנו צריכים לסיים. איתי סטט, מנהל המחלקה הציבורית. במילה, במילה בבקשה, אביעד, כן. קדימה. במילה. מר סטט והארגון שלו תומכים בחסימות באיילון. אם הזכרנו את גברת מרב מיכאלי, בגלל ההשקפה והאג'נדה שלה, היא פגעה בתחבורה ציבורית של תושבי יהודה ושומרון בהגדרה. אי אפשר להתחמק משאלת הזהות ושאלת הערכים. ואם אנחנו מדברים על שינויים בצביון המדינה, צריך לדבר על שינויים בהסכמה רחבה. חברים, אנחנו נאלץ לסיים בזאת. איתי סטט, אביעד גדות, תודה רבה לשניכם.
מילה אחת, מילה אחת שכן חשובה לי בנושא הזה, מעבר לסיפור שבאמת החוסר יעילות שלא בשבת וכו' וכו', זה הסיפור של מירי רגב והתיעוד שלה היום, שהיא הבינה שהיא צריכה לתקף רב-קו כדי לעלות לרכבת, ורצתה לעשות כל ההצגה, ולה אין רב-קו כמובן, כי יש לה נהג צמוד, והיא שואלת גם את היועצים שלה, וגם להם אין רב-קו. וואו. ואתה חושב על זה שוב, כמי שכן לעתים משתמש בתחבורה הציבורית, ושלא רוצה להיכנס לגוש דן עם רכב, כי יודע כמה זה זבל, וגם רוצה לחסוך את הפקקים, אני בא לעזור לכולם, לכל מי שגם כן נוהג. ואתה אומר, כל נבחרי הציבור שלנו, לפחות רובם המוחלט, לא נסעו בטח בעשור האחרון בתחבורה ציבורית, חלקם גם בחיים לא נסעו בתחבורה ציבורית, כי הגיעו מאזורים שפחות נהוג בהם, נקרא לזה ככה. ואם היו טיפה יותר מודעים למה קורה, למה זה צפיפות בקו 15 בירושלים, או ברכבת הקלה במרכז העיר על רחוב יפו, כנראה שהם היו פועלים קצת יותר מהר וקצת יותר טוב כדי לפתור את הבעיות האלה. אני מסכימה איתך לגמרי, ובזאת סיימנו את הכתבים, מיד נחזור עם המוסף היומי.